אבינו מלכנו, אבינו אתה, אבינו מלכנו, אלינו אל אתה. שלום לכם, צופים יקרים. אם ירצה השם, אנחנו סיימנו את ספר בראשית, מה שמכונה ספר האבות ודרך הישר, ואנחנו מתחילים עם ירצה השם ספר שמות. פרשת שמות מדברת על ראשית מיתת יעקב, יוסף והשבטים, ותחילת השעבוד. בשעבוד הצער שהם הצטערו 86 שנה, כמו שאמרנו, מתוך רדו, ואחר כך לידת משה, עד איך הוא נולד, איך אמרם אמר לאשתו, שהוא היה גדול הדור, ואחר כך הלידה, איך הוא היה בתיבת גומה, וכל הדברים מסביב. והתחיל משה רבנו לגדול, ואז קודש הבריך הוא בחר בו מכולם, ואמר, אדוני, אתה אמור להוציא את עם ישראל ממצרים. ומשה כמובן התנגד כמה וכמה ימים, עד שהוא נשתכנע והתחיל לעשות את העבודה, וזה פחות או יותר הפרשה. אני רוצה לומר לכם, מרצה השם, רעיונות ששמעתי מכמה רבנים, וחידושים שהתחדשו לנו ברוך השם מחכמי ורבני מרוקו. אז בואו נתחיל. כתוב, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. ולכאורה שאלה פשוטה. אם אתם רוצים להצליח בלימוד ובשאלות, פשוט תיכנסו תוך המילים. ואלה שמות בני ישראל הבאים דבזהו, אשר באו מצרימה. לקיינו בעדק. הבאים, אמר כדריקון, הם כבר יושבים שם 17 שנה עד שיעקב נפטר. ויוסף עוד כמה עשרות שנים. ויאר יוסף ובני שלישים, בני מחר גם במיני מנשה, יולדו על ברכי יוסף. אז זה לא הבאים. ושיד הבא, הם כבר נקראים עתיקים, לא עולה חדש. אז מה פירוש המילה ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה? אומר רבי שמואל בן דנן, חידוש מדהים מאוד. בני ישראל נגזר עליהם להיות בארבע גלויות. אחד מהם מצרים, שני יוון, שלישי אדום ורביעי בבל. ראשי תיבות של כולם, הבאים. מם מצרים, יוד בבאים זה יוון, א' באים זה אדום, ובאים ב' בבל. בא הקדוש ברוך הוא ואמר להם, הבאים זה הכוונה, באים מצרימה. אתם עכשיו מתחילים בהתחלה במצרים, זה השעבוד הראשון. והראיה שהקדוש ברוך הוא אחר כך אמר למשה רבנו בתהליך כמה ימים, אמר לו, אם אני אומר להם מה שמו, מה אומר להם, הם ישאלו אותי מה השם של הקדוש ברוך הוא, יש לנו הרבה פירושים קבליים, אבל לא משנה לנו. מה להגיד לו? ענה לו השם, תגיד להם, כהיה אשר כהיה שלחני אליכם. מה פירוש כהיה אשר כהיה? כמו שעכשיו אני איתכם, אני איתכם בגלויות הבאים. סימן שיש עוד כמה גלויות. דרך אגב, משה רבנו ענה לו, די לצרה בשעתה, בחמץ בדום לולי, תתחלותני. לאט לאט. לכן, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אהיה אשר אהיה, שלחני עליכם, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. ממילא, ראיה שיש כמה גלויות, ולזה הכוונה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, הבאים, מצרים, יוון, בבל, אדום, יפה מאוד. דרך אגב, כתוב מיד, ואני חושב את זה שמעתי מרבי שלמה אמר, שיהיה בריא רבנו הרב הראשי, גאון הגאונים האיש הזה, גאון הגאונים. הוא אמר, הבאים מצרימה ויקום מלך חדש על מצרים. יש כאן בעיה גדולה בחיים שלנו. אנחנו לפעמים חושבים שהשכן שפך עלינו מים חמים על הכביסה, מים מלוכלכים, בעירייה זרקו אותנו, בעבודה בעטו בנו, ואני אומר, ויקום מלך חדש, הנה עוד מעט יבוא החדש הזה, יהיה בסדר. ואתה פתאום אתה רואה את החדש, כפיש מלאחור, יותר גרוע מהשני. התשובה היא כזאת, כלב, אם אתה לוקח מקל ומרביץ לכלב, הכלב בגלל שהוא השכל שלו קטן, אז הוא מבין שהבעיה זה המקל. אז הוא מתחיל לשוח את המקל. אבל אם היה נותן ביס טובה ליד של המרביץ, הוא היה משתחרר מהבעיה, אבל הוא לא יכול להבין את זה. זה אנחנו.
אנחנו חושבים, זה עשה לי, אבל אם היה ככה, אתה יודע למה אני חולה? בשביל שלא קיבלו אותי בתור בדיוק באותו יום שעשיתי עבד בסדר. אתה צריך להבליג בזה, הכל תלוי בך. ורק זה גרם לך וזה שונא אותך והחניה הזאת. ויקום מלך חדש, הכל בגזרתו יתברך. אם הקדוש ברוך הוא יכול להכניס לגוי, תסנה את פלוני אלמוני, יכול להכניס לאוטו, תרוץ עכשיו מהר ואז השם רחם אקסידן, או כל הדברים האלה. לכן אין לנו מה להתפעל ממילה ויקום מלך חדש. לא המלך הוא הקובע, או השכן החדש, או עבר הדירה, או הבחורה החדשה, שטויות והבלים. הכל תלוי בגזרה מאיתו יתברך, לזה הכוונה ויקום מלך חדש. בואו נתקדם. רבי חיים משש ממקנס, הוא אמר חידוש. כתוב ככה, ויהי כל נפש יוצא ירח יעקב 70 נפש. אבל באותו פסוק שתי פעמיים נפש. תגיד ויהי כל נפש יוצא ירח יעקב 70. אנחנו יודעים שמדברים על נפש. יש כמה וכמה חידושים. על כל פסוק כאן בפרשת שמות היא מלאה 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 בתורה וחידושים. אבל אני אגיד לכם מה אמר רבי חיים. כן? להגיד לך שכל בני ישראל, הכוונה עם ישראל של אז, השבעים נפש, היו מסביב ליעקב. הם ראו את בבא סאלי של הדור. שהם ראו את בבא סאלי, מה עניין את הבבא סאלי? רק דבר אחד, נפש. לא משנה על איזה שולחן יושבים, על איזה כיסא אוכלים, זה לא משנה. פחות עגבניה, יותר מלפפון, לא הדברים החומריים הם העיקר בחיים. כי אתה רואה, זה סתם, אני קורא לזה בהרצאות שלי, זה תחן הדלק. אמרתי כל חיזול, אמרתי כל בלבל. מה זה משנה, זה שטיון. העיקר את השקט. תחן הדלק מילול לך את הדלק סע. אבל יש כאלה עושים מהעיקר, מהתפל עיקר. כמה לפעמים אני נזכר, שאני הולך לפעמים להזכרות, אז אתה מגיע לבית, אמר לי מישהו, הוא מגיע לבית, ואז אשתו שואלת אותו, נו, מה עשו להזכרה של פלוני אלמוני? הם לא יזיתו מעל השמו. הוא ראה אותם, לא. הוא שחד זה שאתהו. זה נקרא השכרה, זו המטרה של ההשכרה. השכרה היא להזכיר, להעלות את נפשו של האדם, את נשמתו, את רוחו. בא הפסוק ואומר, ויהי כל נפש, יוצאי ירח יעקב, מה הם התעסקו? 70 נפש. הם התעסקו רק בנושא נפשיים, לא התעסקו אם יש לו יותר מזון עם מנח או עם מגור, זה לא עניין אותם בכלל. עניין אותם ילדו, שתעביר את החיים. העיקר אתה יודע שיש לך מטרה, יש לך יעד. אדם שיש לו יעד בחיים, הוא מצליח. אבל אם אדם, איך הוא אמר? עוד יום ועוד יום, מה עשית? אכלתי, שתיתי, ישנתי, עבדתי. כאילו אין קשר בין א' לב'. זה נקרא קטן המקטע, זה נקרא קטן על שולחן אביו. אבל אם האדם הוא גדול, יש לו דעה, יש לו יעד, הוא יודע מה התפקיד שלו, איך הוא יראה בגיל 70, אם ירצה השם חיים ארוכים, בן תורה, הוא יודע דרך ללמוד ש"ס. זה 70 נפש. זה אומר רבי חיים משש. רבי מימון בן עטר, הוא אומר, עוד חידוש קטן על המילה הזו, ויהי כל נפש. דרכם של יהודים, ברגע שיש צרה ומצוקה, מתאחדים ומתכנסים לנפש אחת. כאשר ירדו למצרים, אתם מבינים, תתארו לעצמכם, יוסף ברח מיעקב. הרי הוא יכל לגדל אותו בגושר קדמו. הוא מלך. מה זה, רק הכיסא יגדל ממכה. מה הבעיה? הוא יכל להושיב אותו, ולהביא לו עבדים, שפחות, מקלחת, מזגן. קל לכי יוסף לו, אני רוצה שהוא יישב שם בגושן. אתה יודע למה? שלא יגיע המצב שנדבר לשון הרע על האחים שלי. מי מחר, מי לא מחר. כל האחים התאחדו, ראיתם? אין שום פסוק בתורה. על המחירה, הם ישבו ביחד, לסגור חשבון, מה שאנחנו קוראים בסלנג שלנו. זה מה שהוא אומר. כאשר עדו למצרים, נשכחו המריבות, חילוקי דעות, הפילוג, המתיחות שבין יוסף לאחים. כולם נפש אחת. כולם יודעים יעד, עכשיו אנחנו בגלות, כולם מתאחדים. ברגע שכל עם ישראל מאוחדים, שום אדם קנה לקסבה. אם היא אחת, רשבו הדחייה על השנייה. אבל אם זה 40 קסבת כאלה, 40 כנסוף, לא נראה אותך גבר שובר אותם. לא חותך אותם עם מסור. בידיים. אתה לא יכול. למה? כי אנחנו מאוחדים. זה אומר רבי מימון בן עטר. רבי מחלוף לעשרי מבית שען היה מקובל גדול. אני ברוך השם זכיתי להכיר אותו, לא רק להכיר אותו, אלא באופן אישי, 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 בתקופה שהייתי שם.
הוא היה צדיק יסוד עולם. אני עכשיו רואה חידוש בשמו, שבאמת לעילוי נשמתו, כדאי להגיד את החידוש הגאוני הזה. כתוב, ובני ישראל פערו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם, בעברית צריך שיהיה כתוב, ותמלא ארץ מצרים אותם, או ארץ מצרים מהם. מה זה ותמלא הארץ אותם? דרך אגב, פרו וישרצו ראשי ראשי פשוט. היו שישה בקרס אחד, אומן דאמר, שישים בקרס אחד. בואו נראה מה רבי מחלוף רוצה להגיד. הוא אומר, בשעה שגזר פרעו, כל הבן הילוד היאורה תשליחו, וכל הבת תחיון. מה עשו הנשים שהם היו בהיריון? הלכו לשדה, ותרבי ותגדלי בעדי עדיים, והלכו שם וילדו. והתינוקות היו בתוך האדמה. האדמה ממש, פוסטלארד. שהגויים היו רואים את זה, הביאו מחרשה, והתחילו לחרוש, שנאמר, על גבי חרשו חורשים, העריכו למען איתם. אמוני צדיק. אנחנו אומרים את זה במוצאי שבת, לפני מכתם לדוד. על גבי חרשו חורשים, זה הכוונה. חרשו אותנו על האדמה, ואנחנו קודשם מחובלה עורדנו יותר עמוק מהמחרשה. ומה אכלנו? כתוב בפסוק. והנה כהו דבש מסלע ושמן מחלמיש צור. קודשם ריחו, מהאבנים, מחלמיש צור. הוציא את השמן ואת הדבש, והילדים האלה הלכו וגדלו וגדלו. כשיצאו מארץ מצרים, היו יוצאים מתחת לארץ, פתאום חל, כמו פרח, בום. שנאמר, שמעו טוב, אנוכי השם אלוקיך אשר הוציאתיך, לא כתוב ממצרים. בוא נחזור. אנוכי אמוני אלוקיך אשר הוציאתיך מארץ מצרים. מתחת לארץ ברסה, ולא ממצרים. עכשיו, כן, יפה מאוד. ועכשיו שהם היו באים עדרים עדרים, שאנחנו אומרים בפסח, עדיים, כן, אל דומר עדיים, אלא בעדי עדיים, היינו באים בעדרים, בקבוצות אנשים, כולם יצאו מהאדמה, כמו פרחים, כמו פרוזוזיליה כזאת. ושראו את הקדוש ברוך הוא, אמרו, זה ניבן והוא, זה הקדוש ברוך הוא שטיפל בנו שם בתוך האדמה, ואז לכן הכירו אותו. יפה מאוד, רבי מחלוף לסרי, זל. שיהיה בריא הבן שלו רבי יוסי, שיהיה בריא, הוא הממשיך דרכו היום בעיר בית שאני מרצה השם חיים ארוכים. אז זה כלי ואנווהו, לזה הכוונה. נתקדם. יש רב גדול קוראו רבי סלימן אוחנה. סלימן אוחנה, הוא אמר, הנה, תשמעו, זה, איך הם דקדקו הרבנים האלה, זה מטריף לי את הדעת, איך אנחנו רחוקים מההבנה הפשוטה והעמוקה הזאת. תוקח פסוק, מתעלם מהכל, כלום, אתה רק קורא אותו, ואתה רואה שמשהו לא בסדר. ואנחנו ישר קוראים את היאללה מרזיד. הנה, תראה. הנה, עם בני ישראל, רב ועצום ממנו. נו, תגידו אתם עכשיו לבד צופים עיקרים. מה לא מובן בפסוק? בוודאי. הנה, עם בני ישראל. הנה, בני ישראל, רב עצום ממנו. הנה, עם עצום ממנו. מה זה? עם בני ישראל. שאלה מובנת? מי שואל את זה? רבי סלימן אוחנה. תשובה. הוא אמר כך. יוסף, שמחר להם את החיטה, הוא אמר להם למול. אתם רוצים חיטה? תמולו. הם הלכו לפרעו לפקוד, אמר להם, אדוני, מה אתם קוראים זה? מה שאמר רבי יוסף, זהו. דרך אגב, בסוגריים, יוסף, כל מי שיש לו יוסף, השם יוסף, זה קנאה. מקנאים ממנו. שימו לב למילה, קנאה ויוסף, קט קט פחל פחל. במספר. אז יוסף אמר להם למול. הם מלו. יעקב. שבא למצרים, מה הוא ישב ככה בשיחק ששבש? גושן, פתח ישיבות. מה עשה בישיבות? את מי הכניס? היהודים שלא בקו יהודים. הוא הכניס עוד עם. ראו מי זה הדתיים האלה, מי זה? בוא נראה את הדרך אחרת שלהם. ואז היו גרים גם של יוסף וגם גרי יעקב שנקראו גרי משה. זה נקרא גרי משה, הם לא היו נקראים בני ישראל, אבל גרי משה. שתראו את הפסוק. בא פרעו ואמר ויאמר אל עמו מי? פרעו למי הוא אמר? לגויים, לערבים שלו. למצרים. ונוסף גם הוא, הכוונה, עם ישראל, ונוסף גם הוא על הישראלים.
על שונאינו, מי לשונאינו? זה הגויים האלה שהתגיירו. ונוסף, למה? כי יש להם זכויות, הם היו פעם גויים והתגיירו. ונוסף גם הוא על שונאינו ונלחם בנו קבוצה גדולה ועלה מן הארץ. עכשיו תראו את הפסוק. הנה עם, מי זה עם? זה הגויים ההם. בני ישראל זה היהודים. אז הנה עם בני ישראל, אין כאן שום מילה כפולה ומכופלת. יפה מאוד רבי סלימן אוחנה ז"ל. רבי יצחק חזן, אני חושב אם זה רבי יצחק הזה שאני מתכוון אליו, הוא היה פעם רב די אבי בית הדין בחיפה. הוא אומר ככה, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. זה חידוש עמוק, אבל תענוג, תענוג לקרוא אותו, להבין אותו ולהבין מושגים קבליים. כתוב בגמרא, תשמעו גמרא חברים ותלכו לפי הדרך. הגמרא אומרת, כל אדם שיש בו גסות הרוח, גאפתן מדי, תצחב לו רוח תעף כלישי. מי אתה בכלל? אסתרבה לגינה כסכיס כאר יש תשובה בכלל. ג'וק קטן עשה הקדוש ברוך הוא לטיטוס שלמה. אין, הקדוש ברוך הוא עושה אירוע מוחי לבן אדם, גמרנו, מי אתה בכלל? עם כל התנופחה שלך. כתוב כך, כתוב כל אדם שיש בו גסות רוח, שימו לב למילה, אין עפרו ננער בתחיית המתים. העפר שלו לא יתנער מנער, לא יתנער בתחיית המתים. שנאמר, הקיצו, שימו לב למילים, הקיצו ורננו, יעני, ורננו, פרחו, שוכני עפר, אלה שהיו מתים. רש"י אומר, מה פירוש המילה אינו ננער, אין עפרו ננער? אומר רש"י מילה אחת, אינו מקיץ. שואלים על רש"י, לאט לאט תלכו איתי, אתם תבינו, זה מדהים. שואלים על רש"י, למה אמר אינו עפרו ננער, אינו מקיץ? למה הוא לא אמר אינו חי, אינו קם? למה הוא בחר רבנו רש"י אינו מקיץ? תשמעו, זה דבר שגיליתי אותו בזכותכם, צופים יקרים, שקראתי בזוהר הקדוש, תענוג, תענוג, אני כל כך נהנה מזה. הזוהר הקדוש אומר ככה, במדרש הנעלם, לעתיד לבוא, אני לא ידעתי את זה אף פעם, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מחיה את המתים, ומנער אותם מעפרה כדי שיהיו חיים, וקיימים לעולם. למה? כי עכשיו שנברנו, נברנו מעפר חומרי, שיש לו סוף. לכן גם לגופות שלנו יש סוף. מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא יקים אותנו מעפר ויעשה אותנו מעבר רוחני, שלעולם לא יהיה לו סוף. ולכן גם האדם יישאר לעולמי עולמים, בתחיית המתים והלאה. אז מה הפירוש? אין עפרו ננער. בן אדם שיש בו גסות רוח, לא מנערים אותו מהאפר החומרי ושמים אותו באפר רוחני, אלא יבקע, מעירים אותו. מעירים אותו. אבל לא מוציאים אותו מהאפר החומרי ומכניסים אותו לאפר רוחני שאז לעולם הוא יישאר. אלא הוא יחיה 100 שנה, 200 שנה וימות. אותו גס רוח. אבל אתה בן אדם הענב, תישאר אחרי שינערו אותך מהעפר הגשמי ויעשו אותך מהעפר רוחני, אתה תהפך להיות לעולם ולעולמי עולמי. ולזה הכוונה, אין עפרו ננער, הכוונה לא עפר לו, לא יתחדש. עכשיו שימו לב, כתוב, כל המענג את השבת נותנים לו נחלה בלי, בלי מצרים. מה זה בלי מצרים? למי? כמו של יעקב אבינו, שכתוב עליו, ופרצת ימה וקדמה, ומזרע, כן? רואים שהמילה פרץ, הכוונה בלי תכלית וקץ, תמיד ככה. עכשיו, שימו לב, כתבו שתחיית המתים היא רק על ידי הקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא המחיה מתים? למה הוא לא שולח שליח? כי אנחנו נקראים בנים, אתם למונה אלוקיכם, אתם הבנים שלי. אפילו תעשו את רצוני, או חס ושלום, תיכשלו מרצוני, תמיד, והרי הכהן, מתאמה לבנו, אז אפילו שהגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא כהן, מותר לו להתאמות לבן שלו, לבנים שלו, אנחנו, והוא יביא אותנו מבית העלמין. עכשיו שימו לב למילים. וכאשר יענו, מה זה יענו? מילה, מה, ישמע, מה מילה ענו? י' ע' נ' ו', ענב.
אם אדם נמצא בכאשר יענו אותו, מלשון, כן? כאשר, אל תקרא למילה וכאשר, אלא אושר. ברגע שאדם יענו אותו והוא יעניו, אז כן ירבה וכן יפרוץ לעולם הבא, ויקוצו בחיית המתים, הוא יקוץ מהאפר החומרי ויכנס לאפר הרוחני, ואז הוא יישאר חי לעולם. איזה חידוש ענק, איזה חידוש ענק. ידיעה גדולה שקודשא ברוך הוא ימחק גם את האפר החומרי ועושה לך אפר רוחני. רבי מאיר די אבילה אומר ככה, כל הבן הילוד היאורה תשליחוהו, וכל הבת תחיון. מעניין, אז לחלימתי אתכם כרגע לעין בפסוק ובוא נראה. כל הבן הילוד היאורה, למה יאורה? היאור תשליחוהו. פרעו, היאור, איך הגעת ליאורה? יאור זה זכר, יאורה זה נקבה. תשמע מה אומר רבי מאיר די אבילה. הוא אומר, רצה לומר, אם נולד לבן אדם, בן זכר, אל תזרוק אותו סתם ליאור, אלא יאורה, תשליחו, מה זה היאורה? כמו כנחלים נתיו, תזרוק אותו בחוסקה, על מנת שהוא לא ייכנס רק למים הרלידודים הראשונים, אלא שיכנס לעומק מאיפה שהמים נובעים, כאילו לקסלום, היאורה, יאורה לשון נקבה, פלקסדיאלה, במקור שלה. יפה מאוד. זה הכוונה, יאורה תשליחו. גמרנו? אז מה מידה כנגד מידה? המידה כנגד מידה שהקדוש ברוך הוא זרק אותם, אנחנו אומרים, צללו כעופרת במים אדירים, פלדחל. למה? כי אתם הכנסתם אותנו לאיפה? ליאורה. הכנסתם אותנו למעמקי המים בשל הגזרה. אז גם הקדוש ברוך הוא אמר, אדוני, שאתם תמותו, תהיו... החידוש הזה, סליחה, טעיתי, זה רבי יוסף משאש. רבי מאיר די אבילה אומר נקודה אחרת, כל הבן, זה בדרש, לא פשט, בדרש, כל הבן, אם נולד לך ילד, לפעמים אתה עשה איתו, היאורה תשליחו, תיקח אותו למקום של תורה, אין תורה אלא מים, תיקח אותו לתורה. אבל כל הבת, ואם נולד לך בת, תחיון, תלמד את המקצוע שתחיה ותן לה לחיות. ולא כמו שהגמרא אומרת, כל אדם שנותן את ביתו לעם הארץ, זה כמו שאדם לוקח חתיכת פרה, כופתה לפני הארי, ואומר לארי, אדוני, בבקשה, קח תאכל את הפרה שלי. אדם שמסיא את הבת שלו לעם הארץ, דבע, מטף ומואלו, רק הגמרא אומרת, דורס ואוכל, מעלידו מלת החזה, הוא רק מנצל את הגוף של האדם, מנצל את הבהמיות שאפשר לנצל מהאדם, הוא אנוכי, אמרתי פעם באיזה חידוש, ראה אנוכי, תשובר נסו, כל הזמן, לכן אם יש לך בת, אל תחתן אותה עם כל אחד, אלא תחתן אותה לתמיד חכם, שידע להעריך, ידע שהיא עוזרת שלו, היא עוזרת לו בגדל את הילדים, יש להם יעד לסחוב את העגלה הזאת, של המשפחה הקדושה והטהורה, וכולם בבני תורה, אז כל הבן הילוד וכל הבת. דרך אגב, שמעתי מאחד מהרבנים הגדולים, פרעו הוא סמל היצרה. דרך אגב, פרעו כך סיור. סיור ככה. מטר ושייבה. למה אנשים הם חכמים? בגלל שהעיניים והלב קירובים אחד לשני. ככה כתוב. אבל עוג מלך הבשן, תול קדמע מלולה, אבל דבע. למה? כי השכל והלב רחוקים אחד מהשני. פרעו היה חכם. אתם רוצים לראות? שבאו אליו להתלונן על העבודה, הוא אמר מילה סודית, שזה היצרה של היום. תכבד העבודה על האנשים. מה אתם רוצים? תבן? תכבד העבודה על האנשים. ואל ישעו בדברי שקר. אתה רוצה לנצח אותם? תעמיס להם עבודה. ברגע שאדם יש לו עוד סרט, עוד תוכנית, עוד ראייה, עוד דברים, עוד בגד חדש, הוא לא עוצר להגיד, רגע, אבל יש לי כבר זקן לבן, כבר העור שלי להתכמש. הוא לא שם לב, הוא אכפת לו לקרץ כל הזמן. אומר פרעו היצר רע, אתה רוצה לנצח את עם ישראל? תעשה להם פשוט. עוד סרט, עוד כדורגל, עוד חבי שלום מכשיר חדש, תכבד העבודה, אמר לו רסו. בשמי חמם, אבל אם אדם יעמוד מול המראה, מול המרואה, יעמוד מול המראה ויגיד לעצמו, רגע, אדוני, אתה כבר בן 40, הרגל כבר אחד קדימה, כבר בפנים, זקן לבן, זהו, יאללה, תחליט עצמך לבית אבות.
אם תעשה את זה, אתה תבעד ביצע רע מיד. בשביל הדברים האלה, בא הפסוק ואומר, זאת שיטה של היצע הרע, יפה מאוד. אני אגיד לכם עכשיו חידוש יפה מאוד. חידוש שראיתי, התפעלתי ממנו. רבי רפאל משה אלבז אומר את החידוש הנפלא הזה. כתוב, ותראה אותו כתוב, ותצפנהו שלושה, תמשיכו אתם, ירחים. מה זה ירחים? אנחנו יודעים שירח זה הכוונה חודש. תכתוב, ותראה אותו כי טוב הוא, ותצפנהו שלושה חודשים. מה זה שלושה ירחים? אין בתורה רבותי אות אחת מיותרת. דרך אגב, כל הלכות שבת הוציאו אותם מאות אחת. כל הבורר סוחט דש מבשל הכל הכל. אז מה אומר רבי רפאל משה אלבז? תשמעו. ידוע רבותיי, כי מי שאדם שהוא נולד מהול, הוא חתום בשם שין, דלת ויוד, מבחוץ. ולזה הכוונה, ותראהו, ראתה איתו את השכינה. עכשיו, יש שלושה אנשים נקראים על שם הירח. מה קרה לירח? הירח והשמש הלכו ביחד. בא הירח ואמרה, הקדוש ברוך הוא, איך שתינו יכולים למלוך במקום אחד? אמר לה, אין בעיה, תמעיתי את עצמך. אתה מתלונן, ירד אתה לבד. ולא סתם, אלא על שמך אני אקריא, הצדיקים יקראו על שמך. שנאמר, הנה יש לנו אותם. יעקב נקרא קטן, דוד הקטן ושמואל הקטן. ככה כתוב. ששלושתם זה שין, דלת, יוד. הם נקראים ירחים. אז לכן באה התורה ואומרת, ותראה אותו כי טוב ותצפנו, אתה יודע למה? שלושה ירחים, היא רואה בו את הצדקות, כמו אותם צדיקים שיעזרו לילד הזה לגדול בתורה ובירת שמיים, שלושה ירחים ולא חודשים. יפה מאוד. ותפתח ותראהו, גם יפה מאוד, ותראהו. עכשיו יש לי רק שאלה אליכם. עוד שאלה. כתוב לכאורה ותראהו את הילד. טוב, בוא נקרא ביחד. ותראה אותו כי טוב, ותצפנהו, ותפתח את התיבה, ותראה את הילד, מה כתוב אחר כך? והנה נער בוכה, כבל מינות הוא היה ילד, איך הוא נהיה נער? תחליט, זה ילד או נער? שהשם רבותיי פתח את העיניים שלה, שראתה אותו מהול, ושם השם כמו שאמרתי לכם, מה ילד? עכשיו תשמעו אותו, יש מלאך שאסור להגיד את השם שלו, אני אגיד לכם את האותיות, מם, וגם תת, ועוד תת, ועוד רש, ועוד וב, ועוד נון סופית. השם הזה, הוא נקרא נער, ככה מקובל בקבלה, שנאמר, בסוד חנוך לנער. ועל המלאך הזה כתוב, כי שמי בקרבו, תחשבנו את המלאך הזה, יצא לכם 314, כמו עוד שין, עוד דלת, ועוד יוד. שין, תלתמיה, דלת, ארבעה, יוד, עשרה, תלתמיה, ארבעת, סטו. 314, כמו אותו שם של מלאך. כי שמי בקרבו. באה התורה ואומרת, אתה יודע מה, למה מרים קראה למשה רבנו משה? מם, שין, ה, כי זה שם של המלאך שמתחיל במם, מה שאמרתי לכם מקודם. שר הפנים, הנה, מם, שין, ה, משה. במשה היה בו עזרה של אותו מלאך, יפה מאוד. אבל לכולם היא ענתה, כי מן המים משידו, היא לא הסבירה לכולם את העומק, למה היא קראה לו משה. לכל העולם אמרה, לא, משה משידו, מה הבעיה? אבל במציאות היא קראה לו משה, יפה מאוד. רבי אברהם, אבן מוסה מסלי, סלי זה איפה שהיה בבא סלי, כתוב ככה, ותרד בת פרעו לרחוץ על היאור, שימו לב למיליה כאן, לרחוץ על היאור. שאומרת הגמרא, מדרש, כן, גמרא אני חושב, הגמרא אומרת שירדה לרחוץ מגילולי אביה. מה זה מגילולי אביה? הלכה להתרחץ מהעבודה זרה, יעני בעברית כאלה הלכה להתגייר. איך אתה יודע את זה? איך הגמרא יודעת את זה? אולי הלכה להתקלע. מאיפה אתם יודעים כתוב ותרד בת פרעו? לרחום שאני תחסלי. פלבחר, מה הסיפור? לא, חכם אומרים, לא יכול להיות. אתם יודעים למה? כי מדובר בבת פרעו. בת פרעו לא חסר לה אמבטיה, מקווה,
אם בחל מרוק לחמם, עם דוש, מים חמים, מים שוגעת בקור הזה לבוא למים, למים של הנהר. בגלל זה נאלצו חכמים להוכיח. היות בבת פרעו לא יכולה לגלל דבר כזה. סימן שבטוח הלכה לעשות דבר אחר שהתורה מרמסת עליו במילה אחת. מה התורה מתכוונת? שהלכה לעשות מקווה. ועוד כתוב, ותרת בת פרעו לרחוץ על היאור. מה זה על היאור? בתוך היאור, כמי שמתקלח. לא מתקלח בתוך המים. עומד ליד השפה, לוקח טיפת סבון או מים בספל, ועושה ככה, מתקלח, סבון עוד פעם. זאת לא, זה נחסר לתוך המים. כתוב על היאור, פוס לבחר. פוס לווד. הסימן זה לטבילה, שאם לא כן, היה צריך להיות אספת היאור, ולא על היאור. יפה מאוד. רבי יוסף נחמיאש הוא מחדש חידוש. כתוב ותפתח ותראהו את הילד והנה נער בוכה. איזה חידוש. איך שמחתי לשמוע את החידוש הזה. איך נהניתי לקרוא אותו. כתוב ותפתח ותראהו, בעברית צריך לשאול, ותראה. מה זה ותראהו? אז אנחנו כבר הסברנו, ראתה איתו שכינה. אבל את הילד, היא ראתה הילד, ככה תשמעו. כתוב שנולד משה, יוסף שהיה בתוך הארון התחיל לפקוד. אמר אוי ואבוי, הנה עכשיו משה מביאים אותו לטבע, ויכול להיות שהיא טבעה, ולא יהיה מי שיציל אותי. אוי ואבוי, אולי זאתי בת פרעו, כן, בתיה, תבוא ותיקח אותו ותהרוג אותו כמו הגזרה של אבא שלה, ואין מי שיציל אותי, והתחיל לפקוד. ועכשיו החידוש יצא מדהים. ותפתח ותראהו את הילד את משה. והנה נער, על מי נאמר נער? והוא נער, את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו. מי זה נער? זה יוסף. והנה נער בוכה, יוסף היה בוכה, שחה ושלום. מה הקדוש ברוך הוא עשה? נתן לה חן וחסד הילד הזה בעיניה, ואמרה לה, להחכום לו, מילדי העברים, אל תגיד העברים הכוון היהודים, אלא להעביר, להעביר אותו למרות הגזרה. למרות הגזרה, זה בחור יפה תואר כאלה, לא עליו אבא שלי התכוון. דרך אגב, אם הקדוש ברוך הוא רוצה משהו, תראו, הגואל של עם ישראל, ראש הנביאים, איפה הוא גדל? הקדוש ברוך הוא אמר לפרעו, אלא אבך וחמתך, רמתי נצברו פידיק, ותבושו, ותחבו, ואתה לא יכול לנגוע בו, יאללה, נראה לך גבר נוגע בו. איפה הוא גדל? בבית של פרעו. שהילדה הזאת הביאה אותו ופרעו ראה אותו, אבל הוא כפרה לכתב, ביבה שהוא, והתחיל לטפל בו ולגדל אותו. הלו, אתה מגדל את האויב שלך? לא. שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה מה שיש. יפה מאוד. אז בואו נתקדם רבותי, עוד 2-3 חידושים, אם ירצה השם יתברך. רבי יהודה אלבז אומר, ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים. ויאנחו בני ישראל מן העבודה. יפה מאוד. תגידו לי, המלך מת, ואתם ברוך השם יוצאים לחופשה, לפחות השבעה שישבו עליו שבעה אמן. אז למה אתה בוכה? צריך לסמוח. זו השאלה. ויאנחו בני ישראל מן העבודה, צריך לסמוח, לא לפקוד. תשמעו, יש פסוק. כתוב, אנחנו אומרים, עבדים מה שלו בנו, פורק, אין מי ידם. מה הפירוש? שהמלך מלך, והוא מולך על אחרים, קורא לפעמים דיוע חנין, הוא יכול להגיד פה תוריד, פה תעלה, פה זה. אבל אם הוא נהיה חולה ונותן את הממשלה לעבדים, העבדים לא מבינים חוכמות. פורק, אין מי ידם. זה הבעיה עכשיו. ויהי בימים הרבים ההם וימות מלך מצרים, אז למי ינהל עכשיו את המדינה? רק העבדים! אז הוא עלינה בטח יהיה לנו יותר קשה. ויאנחו בני ישראל מן העבודה. אבל יש עוד פירוש. אדם שמרגיש טוב ושמח שהוא מקבל את האחר, ברגע שטוב לך, תמיד אתה מקבל את השני בסבר פנים יפות. אבל שחב ושלום רע לך ואתה חולה חב ושלום, אז אפילו שבוא לך מישהו חשוב לך, הפנים שלך עצובות ואין לך כוח לדברים האלה ואין לך עצבים. מה שכתוב, ויהי בימים הרבים, וימות מלך מצרים, שהוא נהיה חולה, אז ויאנחו בני ישראל מן העבודה. אז יש להם עכשיו קושי גדול, כי בטוח הוא לא יכול לוותר להם, כי לא עצבים בשביל הדבר הזה. יש עוד פירוש שלישי לדבר הזה. בדרך כלל שאדם נמצא בעבודה במרתון, עובד וזה, הוא לא מרגיש כאבים.
מתי בן אדם מתחיל להרגיש כאב? רק שהוא נח, יוצא לפסח או לסוכות, כלול, האדם דיה לו תבדו יהדרו. כל העצמות מתחילות לכאוב. למה? בתוך העבודה אין להם זמן לרגע ולהתעצבן ולנוח. אבל ברגע שאדם נמצא בתוך מנוחה, אז הוא מתחיל להרגיש את הכאבים, זה הכוונה. והיא בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, התחילו לנוח. אז ויאנחו, אמרו וואי וואי וואי, דרד ילידים שלי, כואב לי הלב. והכליות והרגל, הייתי עולה עם הלבנים עד 10 קומות. יפה מאוד. עוד חידוש אחד. כתוב, רבי אהרון בן שמחון אומר אותו. כתוב, וימות מלך מצרים. הגמרא אומרת, כתוב בכל הספרים, מלמד שיצטרע. נהיה מצורע ומצורע רבותיי. חשוב כמת, כמו שמרחם אדם שאילו ילדים, גם חשוב באמת, גם עני השמרחם. שואלים המפרשים, מי גילה לך? אולי באמת הכוונה וימות, היא הבבש, כי ימת באמת. תשמעו, חידוש, תראו כמה תורה רחבה וענקית. כתוב במלאכים ב', בספר מלאכים שמדבר על שמואל ועל שלמה ועל דוד, כתוב, וימות, וישכב דוד עם אבותיו. איזה בושות, וישכב דוד? יהיה כתוב, וישכב מלך דוד עם אבותיו. מה התורה אומרת? וישכב דוד עם אבותיו. וישכב מלך דוד, צריך שיהיה כתוב. הגמרא עונה, אין שלטון ביום המוות. אתה נפטר? מצוואלו, גמרנו, נגמר אדוני. דרך אגב, דוד המלך נפטר ביום שבת, הגמרא בשבת אומרת, דף למד אם אני זוכר נכון. נגמר עם העץ וזה. הוא לא יכול אפילו להזיז אותו, מצוואלו. עד ששמו עליו איזה תינוק שיזיז אותו מדין מוקצה. עד כדי כך. וישכב דוד? הגמרא אומרת, מלך דוד קם מבעיילה. הוא אומרת, לא, לא, הוא לא מלך. למה הוא לא מלך? כי אין שלטון ביום המוות. תראו מה פסוק כתוב. כתוב, וימות מלך מצרים? למה? תכתוב וימות פרעה. בגלל שהתורה מכנה אותו ביום המיטה מלך? סימא שהוא עוד נשאר מלך. רק הוא נקרא מת בגלל בעיה אחרת. בגלל מה? בגלל שהצטרע. רבותיי, אני חייב לומר לכם שיש לי את החשק להגיד לכם עוד עשרות חידושים. אבל האמת, אין לי כוח להכביד עליכם. אני אשאל אתכם שאלה, ואולי בשבוע הבא נעלה עליה, או תענו אתם עליה. מה פירוש המילים? זה זכרי לעולם, זה שמי לעולם, וזה זכרי לדור דור. למה בשמי כתב לעולם? ולמה בזכרי כתב לדור דור? ובכלל, מה זה שמי ומה זה זכרי? שיהיה לכם שבת שלום. שהמון כוח אם ירצה השם ותעשו לי טובה, אני שוב מבקש ממכם, אני יש לי עדים, ממש אנשים הרבה מתקשרים ואומרים שנהנים מהדברי תורה, לא הבעיה להנות מעצם הדיבור או הטבלון במרוקאית, זה לא העיקר, העיקר שבשולחן שבת, פרחו למרה, פרחו לילד בדברי תורה האלה, שזה יהיה להצלחת כולנו אם ירצה השם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, תודה רבה לכם.